בשבועות האחרונים סערו ארוחות באזור הכפר קוסטרה בגדה. 200 עצים ששתלו תושבי המקום בשבוע שעבר נחרטו על פי החשד על ידי מתנחלים. באירוע אחר הותקפו חקלאים פלסטינים מהכפר ג'לוד כשאיבדו את אדמתם. האירועים זכו בסוף השבוע לכתבה במסגרת חדשות השבת בערוץ הראשון. התפרעויות בשומרון גם היום, מתנחל נפצע קל מאבנים שיידו לעברו פלסטינים במהלך עימותים סמוך למאחז אש קודש. כמויות של ערבים, כמויות כמויות של ערבים יורדים, ואני ממש שומעת אותם צועקים, אללהו הכבר! הפלסטינים מוצגים לכל אורך הכתבה כיוזמי המהומות. טענותיהם מוצגות דרך התיעוד של בצלם, שנתפס לצופה כפרו-פלסטיני. לעומתם, טענותיהם של המתנחלים מוצגות באמצעות תיעוד שצולם על ידם, ובליווי... ראיונות של הערוץ הממלכתי, דבר המעניק לצופה תוקף של אמת עיתונאית. עית עית. בכתבת הערוץ הראשון אין אזכור לכך שצה"ל והמינהל האזרחי קבעו שחלקת האדמה בין הכפר ג'לוד לבין המאחז אש קודש שייכת לפלסטינים, ואסרו כניסת ישראלים למקום. פרט חשוב זה, כמו גם הרקע הכללי של עקירת עצי הזית של הפלסטינים שבוע קודם, כלל לא מובא בכתבה. הערוץ הראשון מביא סיפור מוטה, מגמתי וחד צדדי במקום להיצמד לעובדות. עד לסגירת המהדורה, טרם התקבלה תגובה רשמית מהערוץ הראשון.